לפני שבועות אחדים אושרה בקריאה שלישית בכנסת ההצעה שלי לשיפור מערך הכשרות במדינת ישראל. כשאנחנו עסקנו בכתיבת התוכנית, היו כאלה שהיו עסוקים בהפצת מידע מוטעה עליה. אז בואו נעשה סדר. מהי בעצם תוכנית הכשרות? העיקרון פשוט. פתיחת שוק הכשרות לתחרות, הפיכת הרבנות הראשית לרגולטור, שקובעת מהי כשרות ומפקחת על נותניה. אני עומד כאן במסעדת אשתבח. רוב הלקוחות של המסעדה הזו מחפשים אוכל בכשרות מהודרת. עד היום, בעל המסעדה היה חייב לשלם פעמיים. תשלום ראשון למונופול הכשרות של הרבנות המקומית, והתשלום השני לגוף הכשרות הנוסף שרוב הלקוחות שלו מבקשים. מכניסת החוק שלי לתוקף, בעל המסעדה לא יצטרך לשלם יותר לכמה גופי כשרות, ויוכל לקבל כשרות רק על פי השיקולים העסקיים שלו. אגב, כדאי שתדעו שעד היום לא היה כל פיקוח על הבדצים. מהיום והלאה, הרבנות הראשית סוף סוף תפקח גם עליהם. באזור התעשייה עטרות נמצאים מספר מפעלים לייצור מזון. גם המפעלים הללו, בדיוק כמו המסעדה, מעדיפים לקחת כשרות מהודרת. שיקול עסקי לחלוטין. ככה יותר אנשים קונים את המוצר. איזו סיבה בעולם מצדיקה לחייב את בעל המפעל לקבל כשרות מהרב המקומי. כשרות שהוא לא צריך. מעכשיו יעשה כל בעל מפעל את שיקוליו העסקיים ויבחר בכשרות שמתאימה לעסקיו. יש כאלה שאומרים שהם בחיים לא יאכלו אוכל שמי שנותן לו כשרות זה גוף עסקי. אז לכל אותם אנשים אני קורא לחדול באופן מיידי מלאכול אוכל המיובא מחול. כי בעצם מי שנותן כשרות למזון המיובא מחול אלו תאגידי כשרות עסקיים. כך למשל הגבינה הזו שאני מחזיק מיוצרת בצרפת בכשרות משולש קיי ובאישור הרבנות הראשית לישראל. השמן הזה מיוצר בטורקיה בהשגחת הבית יוסף ובאישור הרבנות הראשית לישראל. וכך עוד אלפי מוצרים המיוצרים במאות מפעלים בעשרות מדינות בינינו. אתם יודעים כמה מפקחים יש לרבנות כדי לפקח על כל האופרציה הזו? שניים. שני מפקחים. כן, שמעתם נכון. אם תוך כדי הדברים שלי חשבתם לעצמכם שבעצם התוכנית שלי זו בדיוק הדרך בה הרבנות מעניקה כיום כשרות למוצרים מחול, אז צדקתם. זה בדיוק כך. הרבנות כרגולטור מאשרת לגופי כשרות עסקיים לתת כשרות ומפקחת עליהם. בהבדל אחד, ממש לא קטן. בתוכנית שלי יוקם גוף פיקוח משמעותי על התאגידים האלה. לא נוכל להסתפק בשני מפקחים. הכל נשמע טוב ויפה כשיש תחרות ויותר היצע, אבל יש חשש שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, או במילים אחרות, מי ישגיח על המשגיחים. אז זהו, לא כל אחד יכול לעשות מה שעולה על דעתו. כל גוף הרוצה להעניק כשרות מחויב לעמוד בסטנדרטים שיקבעו ויעמוד תחת פיקוח הרבנות. ואם חס וחלילה מישהו ינסה לעגל פינות, פקחי הרבנות ימצו עמו את הדין על ידי סמכויות פיקוח ואכיפה שהחוק החדש מעניק להם, סמכויות שלא היו להם עד כה. אז מה היה לנו? ביטול כפל כשרויות, תחרות שתשפר את השירות, הקמת מנגנון פיקוח יעיל, ריסוק הרגולציה על יבוא מוצרים כשרים וחיזוק הרבנות הראשית. רוצו לאכול, בתיאבון.